זהו יום של גאווה, יום של התרגשות גדולה, יום של ציונות. היום אנחנו חונכים את בית קק"ל למצוינות בעכו, חלום שהפך למציאות. אבל זהו לא סתם מבנה, זה לב פועם של עשייה, מקום שמסמל את מהות הציונות, לבנות, לנטוע, לחבר, לצמצם פערים ולתת תקווה. העובדה שיבואו לפה צעירים וצעירות ויכלו להעשיר את הידע שלהם, זה דבר פנומנלי, זה דבר חשוב. אנחנו מדברים על פערים בחברה הישראלית. אנחנו צריכים את האנשים האלה, יש אנשים מוכשרים ביותר בפריפריה. צריך לתת להם הזדמנות. אנחנו ניקח ילדים עם מוטיבציה, ילדים עם יכולות גבוהות, ואנחנו כאן נעשה אותם מנהיגים, מחנכים, אנשי חינוך, מדענים, זה מה שאנחנו רוצים. This country has faced incredible challenges, and it's met them thanks to the very kind of partnerships that KKL and JNF UK have been undertaking not only in this building but throughout the north and throughout the south and throughout the entire country. And I can say about that commitment that it is not only vital, it comes at the 11th hour and is absolutely central to the continuation and success of the Jewish people. If our people needs a strong Israel, then I understand and expect that Israel will understand the need of a strong diaspora.